בעזרת השם יתברך. צי, אתה יכול להביא איזה מגע? הכל פה נשמע. מפיות. בבקשה. קח, קח את זה, שים את זה שם. לא, זה רטוב, זה רטוב. טוב, מורי ורבותיי, נלמד, נמשיך בלי נדר. דיני הדקת נרות מהספר משנת אהרון. היום נלמד על כנס, אישה ששכחה להדליק נרות שבת, האם יש לה כנס או אין לה כנס. כתב המהר"ל, המהר"ל זה אחד מהראשונים. המהר"ל, נקרא את לשונו של המהר"ל. נשאל בת אחות מערי סגל על אישה ששכחה או ששגגה ולא הדליקה נר שבת והורה לה ושאלה מדודה והשיב לה שתהה זהירה כל ימיה להוסיף על כל נר של מצווה יותר ממה שהייתה רגילה בשיעורם עד עתה. המהר"ל זה אחד מהראשונים. המהר"ל הביא שנשאל בשם אחיינית שלו, כן? שאישה אחת שכחה ולא הדליקה נרות שבת. דוגמה, היה בחורף, בערב שבת, ממש שעה 4, מהירות היה צ'יק צ'ק, לא הספיקה להדליק נרות שבת. אומר המהר"ל, האישה הזאת מהיום והלאה תוסיף עוד נר אחד ממה שהייתה רגילה כלומר, אם היא הייתה רגילה, לפי המהר"ל, יוצא לנו הלכה, שאם היא הייתה רגילה להדליק כל ערב שבת שתי נרות, מהשבת הבאה תוסיף להדליק שלוש נרות. הרמה בסימן רס"ג בסעיף ב', הרמה העתיק את המהר"ל הלכה למעשה. זה הלשון, כך כותב הרמה. האישה ששכחה פעם אחת להדליק, מדליקה כל ימיה ג' נרות. מדוע? מדוע אנחנו כונסים אותה להדליק עוד נר? מה הסיבה? מה הסיבה שחז"ל כנסו אותה להדליק עוד נר? מצאנו בזה ארבעה טעמים. סיבה אחת, כפרה על שלא הדליקה נרות שבת. כן? לא הדליק נרות שבת, כפרה על זה. סיבה ב', מדין תשלומים. סיבה ג', כתב הבח. למה? אני רוצה תודה. תודה, תזכה למצוות, תודה רבה. השם יברך אותך, תודה רבה. השם יאיר לך. רגע, רגע, מחילה. סליחה, רגע. שנייה, רגע, מחילה. תודה רבה לך על כל מה שטרחת ועמלת, השם ישמור אותך, ומחילה שטרחת, תמחה לי ותסלח לי, ממש מחילה. בסדר? מחילה, תודה רבה. תודה רבה. מחילה. סיבה ראשונה, כפרה, על שלא הדליקה נרות שבת. סיבה שנייה, מדין תשלומים. תשלומים על שבת, כן? מסין תשלומים על השבת עצמה, לא על הנרות, על השבת עצמה, שחסרה בכבוד שבת. סיבה שלישית, כותב הבח, שמכאן והילך צריכה להיות זהירה בהדלקת נרות. סיבה רביעית, כותב בספר מלכת דוד, שו"ת מלכת דוד, חלק ג' סימן ל"ד, אות ו', הוא כותב עוד טעם, למה היה קנס? כיוון שכל מצווה שאדם נוהג לעשות אותה היא בכלל נדר. כך הוא כותב, כל מצווה שאדם נוהג לעשות אותה היא בכלל נדר. עכשיו, וחייב לקיימו תמיד, וממילא בשוגג יש לקונסו להוסיף נר. כל מצווה שרגיל לעשות, אם אתה מפסיק לעשות אותה, צריך לקנוס אותו. אומר, מה הקנס? הקנס הוא בנר. מה הקנס באמת? מה הקנס? גם בזה מצאנו מחלוקת אחרונים מאוד גדולה. רוב האחרונים נקטו, ערוך השולחן, רוב האחרונים נקטו שצריכה להוסיף עוד נר אחד. עוד נר אחד. זאת אומרת, עד עכשיו הייתה רגילה להדליק שתי נרות, מעכשיו תדליק שלושה נרות. זאת אומרת, הקנס הוא בהוספת נר אחד. העלייה רבה כתוב שהקנס הוא, אם הייתה רגילה להדליק נר קטן, מעכשיו תדליק נר גדול.
ככה הוא אומר, זה גדול. אבל ההלכה היא, כמו שאמרנו, שהיא צריכה להדליק, שבת הזאת היא תוסיף להדליק עוד נר אחד, ולא שתי נרות, אלא שלוש נרות. כותב הבך, המגן אברהם פה, המגן אברהם פה מביא דין, מה? אומר, מה הדין אם האישה הזאת הייתה אנוסה? איך יכול להיות אנוסה? האישה בעזר האל יתברך הלכה בערב שבת ללדת. עכשיו, היא לא הספיקה להדליק נרות שבת, היא הלכה, איך קוראים לזה? היא הלכה ללדת. האם באנוסה יש את הדין של הכנס, או אין את הדין של, הכנס? אומר, אם הסיבה היא משום כפרה, אז גם באונס היא צריכה להוסיף. אבל אם הסיבה היא משום תשלומין, מה זאת אומרת תשלומין? הכוונה היא תשלומים על מה שהיא עשתה. בנאנסה היא פטורה, ולכן ההלכה היא, כמה שהיא נאנסה והיא לא הספיקה להדליק נרות שבת, לא מחמת שהיא פשעה, אלא מחמת שהיא נאנסה. בזה לא אומרים דין תשלומים בכלל. יש לזה מקור לדין הזה בין נאנסה לבין שכחה בדין תפילה תשלומים. מה? הנידון הוא כזה. מרן השולחן ערוך בסימן קוף ח' בהלכות תפילה. אדם, יש לו תפילת תשלומים. מה זה תפילת תשלומים? אדם לא יתפלל מנחה. מה אומרים לו? צריך להתפלל ערבית 2. באיזה אופן יש תשלומים? באופן שהאדם שכח ולא יתפלל מנחה. אבל אדם שאומר, הגיע בערב אחרי אירוע. הוא בא ואומר, תשמע, אני רוצה ללכת לישון. מה עם תפילת ערבית? לא, לא, לא. מחר בבוקר אני אתפלל שחרית 2. זה לא נקרא אנוס. מה זה נקרא היהודי הזה? היהודי זה נקרא פושע. למה? היה לך זמן להתפלל ולא התפללת, איזה דין יש לו? יש לו דין של פושע, אין לו תשלומים. יש נידון בשולחן ערוך, פשוט השכיל עבדי מבאר את הנידון הזה. דוגמה, אני אבאר את הדוגמה הזאת. אדם בעל עסק, יש לו חנות, הוא עכשיו בחנות, הגיע זמן מנחה, עכשיו 2:30, אומרים לו בכבוד, הוא הולך להתפלל מנחה. הוא אומר לך, מה? הגיע 3:30, בכבוד, מנחה. מה אומר לך? יש זמן, מה אתה רוצה? הגיע 4, מנחה. יש זמן. הגיע 4:30, נו, מנחה, עוד מעט שקיעה. עוד כמה דקות. אני אסיים, אני אלך ירוץ למנחה. 4:40 נהיה, 4:45. חביבי, כבר שקיעה לי איתה. דקה, אני מסיים. בסוף, עבר זמן מנחה. זה יש לו דין של פושע? או יש לו דין של אנוס? הוא אמרו לו, כמה דקות אמרו לו, מנחה. כותב והשכיל עבדי בדעת מרן, זה יש לו דין של אנוס. למה? פושע, מה הגדר של פושע? פושע, הכוונה, הגדר של פושע הוא שהאדם הזה מעיקרו, לא, אמר, אני לא רוצה להתפלל, אני מחכה עד, אני רוצה להתפלל ערבית 2, שחרית 2, מנחה 2, הוא בידיים ביטל את הזמן התפילה. פה הוא לא בידיים ביטל את הזמן התפילה. מה הוא אמר? עוד רגע. בסוף מה קרה? נאנס. איזה דין יש לו? דין של אנוס. נפקא מינה, לפי השכיל עבדי הזה, יצא נהג מונית. נהג מונית בנסיעות. נו, חבוד, 4, מנחה. רק רגע, יש פה מישהו לוקח אותי. איפה הוא רוצה לקחת אותי? פה, לזה, לרחוב זוננפלד. נו, אני בזוננפלד, בשטיבח של בית ישראל, התפלל מנחה. עוד מישהו תופס אותו, קח אותי לשאול המלך. סדר, שאול המלך, אני אתפלל מנחה. הגיע שאול המלך, מה הוא אומר? אוי, מישהו עוד תופס אותו, בוא תיקח אותי עכשיו לעלי הכהן. טוב, עלי הכהן, אני אתפלל מנחה. תוך כדי, עבר זמן מנחה. זה יש לו דין של אנוס, או יש לו דין של פושע? זה השכיל עבדי כותב בדעת מרן, יש לו דין של אנוס. למה? הוא לא בידיים ביטל את התפילה. הוא למה לא רוצה להתפלל בכלל? מה אמר? אני רוצה עכשיו עוד רגע נתפלל. מה קרה לאדם הזה? בסוף נאנס. זה יש לו דין של אנוס. השאלה אם כל יום ויום יוכל לעשות את זה.
כל יום ויום בא לחנות נעליים הזאת, או בא לנהג מונית, כל יום ויום יגיע הזמן מנחה, יגיד, עוד רגע נתפלל, עוד רגע נתפלל, עוד רגע נתפלל, בסוף יעבור זמן התפילה. כל יום ויום יכול לעבור את זה, או פעם אחת עשה את זה, יש לו דין של אנוס. כל יום ויום שיעשה את זה, אין לו דין של אנוס. גם פה האישה הזאת, גם פה האישה הזאת, בהדלקת נרות שבת, בדיוק אותו דבר. איזה גדר יש לה של אנוסה? למה בידיים אני לא רוצה להדליק בכלל? מה היא אמרה? עוד רגע אני אדליק, עוד רגע אני אדליק, עוד רגע אני אדליק. ומה קרה בסוף? שכחה ולא הדליקה. זה יש את הגדר של אנוסה שלא כונסים אותה להדליק נר נוסף. אבל היא אמרה, לא רוצה להדליק בכלל, הרבה עם בענה. לא רוצה להדליק נרות שבת. אני אמרה לי, לא מעוניינת בכלל להדליק. זאת היא במקרה כזה, שבת הבא תדליק שלושה נרות. כן, זה הנידון הזה, אם כנסה או לא כנסה. מרן החידה הביא בשיעורי ברכה. מרן החידה כתב שהיום בזמננו לא אין את הכנס. למה? מרן החידה כותב, בשביל מה תקנוף את עצמה תדליק נר נוסף? אין דין כזה. מה היא תעשה? מרן החידה כותב שהיא תעשה סעודה לעניים. אומר, אישה שלא הדליקה נרות שבת, שכחה להדליק נרות שבת, יש לה אפשרות אחרת. מה האפשרות אחרת שהיא תעשים? היא תדליק, היא איך קוראים לזה? תעשה סעודה לעניים. ככה יש נוהגים היום. אם לא הספיקה להדליק נרות שבת, אומרת לבעלה, לך תיקח כמה עניים, אנשים שאין להם עלי, אין להם ארוחת צהריים, תתרום להם סעודה לעניים, ואז במקרה כזה עלה לה הכנס. האחרונים הביאו קושייה פה על דברי הרמה. למה אני אומר את הקושייה? כי מהקושייה הזאת היא גם יצא לנו נפקמינה לדינה למעשה. הרי לכאורה, למה מעריל כתב שתוסיף עוד נר להדליק? הרי מה זאת אומרת? אם עיקר התקנה ידליק שתי נרות, למה הרמה כותב שתוסיף עוד נר אחד? הביאור בדבר הזה אנחנו לומדים באופן כללי בהרבה מקומות. יש לנו כלל שחזל קבעו לנו לומר מידה מסוימת של פסוקים, מידה מסוימת של אופנים. פעמים אני יכול להוסיף עליהם, פעמים אני לא יכול להוסיף עליהם. אני אסביר את הדבר. באדם שסיים את התפילה עושה שלום, נכון? כמה פסיעות צריך לעשות? 3. כנגד מי? כנגד נבוכדנצר. נבוכדנצר שראה 3 פסיעות ורצה לקחת את האיגרת ולזרוק אותה באש. מנבוכדנצר למדו שצריך לעשות 3 פסיעות שאדם נפטר מהתפילה, מסיים את התפילה מלפני בורא עולם. אבל 3 פסיעות לאחור, ואחרי זה חוזר למקומו בעוד 3 פסיעות. יש מחלוקת אחרונים עם 3 הפסיעות שחוזר. זה חלק מהשלוש פסיעות או לא? נפקא מינה, אם אפשר לעבור בתוך מי שעשה 3 פסיעות. זה משתבורה, נשאיר את זה כרגע. עכשיו, מה דין אדם יעשה 4 פסיעות? זה אומרים, בל תוסיף. למה? חסל אמרו 3. מה אתה נהיה חסיד, אתה עושה 4. נטילת ידיים לסעודה. כמה צריך לעשות? 3. אדם יטול 5 פעמים. עוד פעם, מה זה נקרא? זה נקרא בל תוסיף. אתה מוסיף יותר. גם פה, מה הגדר? אם אני, חזל אמרו 2 נרות, למה מוסיף 3? למה זה לא נקרא בל תוסיף? הכלל הוא כזה. שיש מקומות שהמספר הוא מינימל. אבל להוסיף, אם ירצה להוסיף, רשאי. לא נאמר בזה בת תוסיף. למה? כיוון שהמצווה היא מינימל, אבל אין עניין בהכרח אם יוסיף. כמה דוגמאות ראינו לזה? דוגמה אחת ראינו בשבת, 7 עולים לתורה. אם יוסף וגם העולה, 8, 9, 10, זה בת תוסיף? לא, המינימל הוא 7. כמה אתה רוצה להוסיף? אדרבה, אין בעיה. בראש השנה, במוסף של ראש השנה, מוסף של ראש השנה אנחנו צריכים לומר 10 פסוקים שאין זיכרונות, 10 פסוקים שאין שופרות, 10 פסוקים שאין מלכויות. נו, אדם לא יגיד 10 פסוקים. מה זה 10 פסוקים? 3 מהתורה, 3 מנביאים, 3 מהכתובים. לכן מוסף של ראש השנה הוא ארוך. יש 10 פסוקים למלכויות, 10 פסוקים לזיכרונות, 10 פסוקים לשופרות. מי שיוסיף
מי שיוסיף על ה... מי שיוסיף על הפסוקים הללו, להרחיק את זה? סליחה, מכילה, לא הבנתי כאן. הוא אמר לי להקריב. הוא הצדיק שהוא אמר לי להקריב דווקא. לא הבנתי בדיוק. טוב, אני אבקש מכילה, לא הבנתי, סליחה. בסדר, ברור, מורה ורבותיי? טוב, שם שמור. אז הנה אתה רואה מפה, הנה אתה רואה מפה, אם הוא מוסיף על הפסוקים, רשאי. פסוקים אין בהם בן תוסיף, זה 10, מינימל, תוסיף עלה. ממילא, גם פה לגבי נרות שבת. אם ירצה להוסיף 3, זה לא בן תוסיף, למה? מ2 ועלה, כמה שיוסיף, עד רבה. לכן הכנס שם, הריל אמר, לא, אין בזה, אין בזה איסור או שפה. יש חוקים, יש חוקים על הנידון הזה, אבל כך הלכה למעשה. לפי זה, נראה עכשיו כמה שוטים של אחרונים. שוטים של אחרונים, קצת לא מצויים. הם דנו בכל המקרים הללו, ונדון בזה השם יתברך ביחד, כמה נפקמינות יוצא, נפקמינות מצויותיות. שוט יקרות משה, דווקא זה שוט מצוי. משה פיינשטיין, היה גאון עולם. מרן, הראשון לציון סיפר, שמרן זכר צדיק לברכה, מהאגרות, מהשוט, משה פיינשטיין, היה מאוד מאוד מחזיק ממנו. למה? כי הוא סיים ארבע מאות פעם את הש"ס. השערי תשובה כותב דבר נפלא. אומר, מי נקרא ירא שמיים? מי אתה יכול לקרוא אותו ירא שמיים? כן? אומר השערת תשובה בשער ג' אות י' ז'. אומר הירושלמי, כותב ככה, הירושלמי מסכת חגיגה. אומר הקדוש ברוך הוא ויתר על עוון עבודה זרה. ויתר על עוון גילוי עריות. ויתר על עוון שפיכות דמים. על מה לא ויתר? לא ויתר על עוון ביטול תורה. כך כותב הירושלמי. מה זאת אומרת? אדם בר מינן בא לשת איש. שמשמור ויעצין. תראו בספר לשון חכמים, איזה תיקון גדול יש למי שבא לשת איש. אומר הירושלמי, הקדוש ברוך הוא ויתר על העוון הזה. ויתר על עבודה זרה. מה זה ויתר על עבודה זרה? ראה פרה. השתחווה לפרה. ואמר לפרה, את האלוקים שלי. והפרה הזאת ששמעה את זה, מה עשתה לו? עשתה לו מו. הפרה הזאת היא טיפשה. אומר הקדוש ברוך הוא ויתר על עוון עבודה זרה. זה באמת, מי שמשתחווה לפרה, הוא באמת אין לו שכל. יש לך מהפרה הזאת להגיד שישתחווה. אבל איך בהודו? יש נפקא מינה בהלכות עבודה זרה. הרי מאיפה למדו שכל מקום שאסור משום מרית העין, אפילו בחדרי חדרים אסור. זה ראה מהלכות עבודה זרה. מה? אם, פה יש בית מקום קדוש, אסור להגיד את זה. יש בחוץ עבודה זרה. איך יכול להיות העבודה זרה? רק בהודו. בהודו אלה משתחווים לפרות. אלה משתחווים לפרות. שלהם הפרה, מה היא נקראת? היא נקראת עבודה זרה. אדם נכנס לו קוץ. אדם נכנס לו קוץ. הוא רוצה להתכופף, להסיר את הקוץ. הגמרא מסכת עבודה זרה אומרת שלא ישתחווה בפני העבודה זרה כדי להוציא את הקוץ. מדוע? זה נראה כאילו הוא מודה לעבודה זרה. כך אומרת הגמרא. עכשיו, מרן שולחן ערוך בהלכות עבודה זרה, דן, מה הדין אם נמצא יחידי ברחוב? אף אחד לא רואה אותו. הוא נמצא לבד, אף אחד לא רואה אותו. הוא רוצה להתכופף, יש פה פרה, הוא רוצה להתכופף, אבל להוציא את הקוץ, אף אחד לא רואה אותו. האם זה נקרא שמשתחווה לעבודה זרה או לא? אף אחד לא רואה אותו. אומר פוסק מרן השולחן ערוך שכן, מדוע? כל מקום שאסרו חכמים משום מרית העין, אפילו בחדרי חדרים אסור. מפה כולם מביאים את הראיה, שכל מקום שאסרו משום מרית העין, אפילו בחדרי חדרים אסור. מאיפה המקור? המקור הוא מהשתחוות לפני עבודה זרה שאף אחד לא רואה אותו. הרי פה אני משתחווה להוציא את הקוץ. אני לא משתחווה לפרה, וגם אף אחד לא רואה אותי. אפילו אחי, משום מרית העין, הכל... הכל אסור. טוב, אז אומר ירושלמי, אדם עבד עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא מוותר על זה. את האמת, על הדין הזה הקשו האחרונים סתירה, מגמרא בחולין. יש סתירה. אני דקה אחת אגיד את זה וזהו, מה הסתירה? הרי דם, אסור לאכול דם, נכון? לא תאכלו על הדם. לא תאכלו על הדם. מה הדין? אדם יש, הגמרא בחולין. הגמרא אומרת, חלב אישה. חלב אישה.
אישה שהוציאה חלב מהדדים שלה, מותר לשתות אותו או אסור לשתות אותו? יש בזה משום מראית העין או לא? אגמרת, אם הוציאה אותו לקוס, אם שפכה אותו לקוס, מי רואה, מי יודע, מי יבין? אין בזה בעיה. עכשיו, מה הדין דם שבא הלחם? יש דם ויש בו לחם. כן? מותר לאכול את הלחם הזה עם הדם או לא? הרי הדם לא תאכלו על הדם. יכול להיות שהדם הזה, מאיפה הוא בא? הוא בא מפצע שהיה בפה. היה לי פצע בפה, הכנסתי לחם, הלחם הזה בר מינן, נהיה בו מעט דם. מה את הגמרא אסור לאכול אותו? למה? משום מרית העין. שמה יאמרו שטבלת את הלחם הזה בדם. אבל אם היה לי דם פנימי, היה חתך בפה, פנימי. הדם לא יצר בחוץ. ואכלתי לחם. הלחם הזה נספק בדם. הלחם הזה נספק בדם. מישהו רואה את הדם הזה? אף אחד לא רואה. מה את הגמרא שמותר לאכול את הלחם הזה? יקשו האחרונים, למה אין פה מרית העין? כל מקום שאסור משום מרית העין, אפילו בחדר הדרים אסור. נו, אפילו שאף אחד לא רואה את הלחם הזה עם אדם, למה אין פה משום מרית העין, אפילו בחדרי חדרים אסור? זה הסתירה שהביאו האחרונים. להלכה, כמו שאמרנו, כל מקום שאסור משום מרית העין, אפילו בחדרי חדרים אסור. אי לחם עם דם, כיף זה דרכו בכך. מה פירוש? מה, אני אגיד לאדם, אל תאכל עד שהוציא את כל הדם? לא, לא החמירו בזה, לא החמירו בזה כולי אי. אבל באמת, כל מקום שאסרו חכמים משום מרית העין, אפילו בחדרי חדרים אסור. כמה נפקמינות יש לנו בזה? נפקמין א', אדם שבת רוצה לטעות כביסה בשבת. נפלה לו כביסה על הרצפה. שין א', סעיף ממי. רוצה להרים את הכביסה, לתלות אותה. אסור, רק כותב שלא. למה? למה אסור? גזרה משום מרית העין. מה מרית העין? שמה יאמרו שחיבס בשבת. טוב, איפה הוא נמצא הצדיק הזה? הוא גר קומה 10 קרקעות מתחת לאדמה. אף אחד לא רואה אותו. מי יראה אותו שחיבס כביסה בשבת? אפילו אחרי משום מרית העין, אפילו בחדרי החדרים אסור. כמה נפקא מינות? לאכול עוגה. לאכול עוגה עם חלב שקדים. כן? עם חלב שקדים. הוא צריך לשים על זה סימן. מה צריך לשים על זה סימן? משום מרית העין. מה מרית העין? שלא אמרו חלב רגיל. נפקמין על הסופגניות, היה שבוע שעבר. נפקמין על הסופגניות. היא סופגניה חלבית. או סופגניה פרווה. יכול לבוא להתבלבל. נכון? יכול לבוא להתבלבל. צריך לעשות היכר. מה צריך לעשות היכר? שזו סופגני החלבית, לא בוא נתבלבל בדבר. זה מרית עין, יש הרבה דינים בנושא הזה. טוב, אז עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא מוחה, ויתר. אומר ירושלמי, על עוון ביטול תורה, הקדוש ברוך הוא לא ויתר. למה על עוון ביטול תורה, הקדוש ברוך הוא לא ויתר? מה יש בזה? זה ראיתי ספר אורך, אז כן, המשגיח שיבת פונוביץ. מחלק וב, בתורה ומוסר, הוא שואל את השאלה הזאת. הוא אומר, על אבון עבודה זרה, אתה יכול לדון את האדם לקו זכות. אתה יכול לומר, יצרו תקפו. מה זה יצרו תקפו? היצר תקף אותו. אם היצר תקף אותו, אז הוא יתבלבל. ואם הוא יתבלבל, ועבד עבודה זרה. אבל אבון ביטול תורה, אדם יושב כל היום בבית. אז כן, אתם פה זכיתם. פה ביזדים, בבורוכוב, בעזרה הסופר, זכו, אדם יוצא בפנסיה, בא לבית הכנסת, יושב ולומד תורה, אשרם, אין לו מה לעשות, תראה בורוכוב כל בוקר בשיעור בשעה 8, תראה בלי הנרה כמה באים בבוקר, לומדים 10 כתובות ביחד, איזה יופי, פנסיונרים באים, שתבח שמות, היום למדנו כתובת בלין דכרין, מה זה כתובת בלין דכרין, מתי, איזה יופי, זה עמד, זה עמד, יפה, לומדים, הם זכו, למה זכו? הלכו לנצל את הזמן, יש כאלה יצאו לפנסיה, מה עושים בבוקר, לאיפה הולכים? הולכים לפרלמנט. אני רואה מול הבית שלי, בעוונות, ברמת השקול. יש להם פרלמנט. בשעה 9, הם קוראים את העיתונים. שעה 10, הם מתחילים להתווכח. ישראל היום אמר ככה. ידיעות אחרונות אמר אחרת. יש מחלוקת בין העיתונים. מה עושים? מי צודק? הם מתחילים להתווכח. זה אומר א', זה אומר ב'. בשעה 1, עושים סיכום. ואז אחרי זה הולכים, מסכנים, לא נציל את הזמן. אז זה שלא מנצל את הזמן, אומר רב חזקאל לוינשטיין, הקדוש ברוך הוא תובע אותו. היה לך זמן פנוי, למה לא ניצלת אותו? על זה הקדוש ברוך הוא לא מוותר. אז זה אומר שערי תשובה, זה נאמר כדבר השם בזה. מה זה כדבר השם בזה? שהיה לו זמן ללמוד ולא למד. היה לו זמן לעסוק בתורה
ולא עסק, אלא מה? העביר זמנו לריק. ממש, אמר לי אחד בפסגת זאב, שאלת אותו, למה לא באת לשיעור? שתי סיפורים אספר לכם. שאלת אותו, למה באת לשיעור? שנה שעברה, אמרת לו, למה באת לשיעור? אמר לי, הרב, הלכתי לכדורגל. אמרתי לו, טוב, אשריך, תהיה בריא. אבל עד כמה שאני יודע, הכדורגל הוא בתשע, כן? אתה מהשיעור 7:30, 7:45. למה לא באת לשיעור? אמר לי, לא, הרב, הלכתי לראות את הכדורגל. וואה. איפה הכדורגל? אמר לי, הכדורגל ביפו, תל אביב יפו. טוב, ירד גשם. אמר לי, לא, ישבנו עם מטריה וצעיף וכובע וראינו כדורגל. אמר לי, כמה זמן ישבת? אמר לי, שעה לפני המשחק כדי לתפוס מקום. שלא יקדים, שמי יקדימנו אחר. תראה מה זה, איזה מסירות נפש למה הייתה. מסירות נפש למה הייתה? לענייני העולם הזה. אמרתי לו, אתה תתבע אותנו אחרי 120. למה אני אתבע אותך, הרב, מה? אמרתי לו, תשמע, אם עכשיו בית הכנסת מוסיוף, יסגרו פה את הגג, לא יודע, יסגרו פה, יגידו לנו, בוא תשבו תלמדו בחוץ, יש גשם. מישהו יתן יושב עם מטריה, ככה יושב וילמד שעתיים, או מה נגיד, מה זה הגבי הזה, סגר בית הכנסת, אני אבוא יושב עם בחוץ, אני אתקרר, אני יושב בבית. נו, אמרתי לו, אתה תתבע אותנו. אז זה, הקדוש ברוך הוא התבע על מה? על אבון ביטול תורה. למה התבע על אבון ביטול תורה? היה לך זמן לעסוק. ומה? ולא עסקת. היה עוד צדיק אחד. אמרתי לו, למה לא באת לשיעור? אמרתי לו, הרב, הלכתי לכדור, אמר לי, הלכתי לכדורסן. אמרתי לו, טוב, אשריך. אמר לי, אבל הרב, היה לי סייעתא דשמיא. שאלתי אותו, מה סייעתא דשמיא? אמר לי, קניתי כרטיס ב-600 שקל. פלא פלאות, 600 שקל קנית כרטיס? אמר לי, כן, זה היה חצי מחיר, ככה אמר לי, חצי מחיר. מה חצי מחיר? לראות 5 כושים, לוקחים כדור, שמים אותו בסל. אז זה הקדוש ברוך הוא יתבע על אבון ביטול תורה. כי היה לך זמן לעסוק, ולא עסקת. אז זה הרב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה. איך הוא זכה לסיים את הש"ס 400 פעם? כי הוא ניצל את הזמן הפנוי שלו. מי שניצל את הזמן את הפנוי, יכול להגיע למדרגה כזאת. זה לא בשמיים. זה לא בשמיים, אדם. אני יכול לסיים את הש"ס? כן, אתה יכול לסיים את הש"ס. אני יכול לקמור את כל הלכות שבת, לעבור על השולחן ערוך? כן, אתה יכול לעבור. זה לא בשמיים. אלא מה? ידע אם ינצל את הזמן. זה אמרנו לשליחו של הצדיק, שהרב משה פיינשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה. יש לו שוט, שוטים. זה 13-14 חלקים השוטים האלו. כל שוט כזה עבה. כזה הווה, בכל שולחן ערוך, אבן העזר, רוח החיים, יורד האח, ראש הנשפט, הכל שאלו אותו. וגם הספיק לכתוב ספרים, וגם סיים את הש"ס 400 פעם. מה זה מראה? ניצול הזמן. מה רם? לא משנה, ניצול הזמן, לא משנה כמה, לא שכחתי לומר, לא יגיע ל-400, נכון, בסדר, ניצול הזמן. אני יודע לנצל את הזמן. נצל את הזמן, זה הכוונה. זה למדרגה כזאת, נכון, כבודו צודק, הרב. הניצול הזמן, אדם ידע את הזמן הפנוי שלו לנצל. וזה מה נקרא? אומר השערי תשובה, זה נקרא ירא שמיים. ירא שמיים, זה לא נקרא בחיצוניות. ירא שמיים, מה נקרא ירא שמיים? יהודי שמה יודע לנצל את הזמן הפנוי שיש לו. מה כבודו רצה לשאול מכינה? לא, זה מראית העין, מרן, ביורה דעה, בסימן פי ת' סעיף ב'. זה כמו גזירה כזה, נכון? נכון. אמרתי את המקור. שם ידברו, שם יגידו על האדם. בשר עם חלב. כן, דרבנן. כן, דרבנן. אז הרבנן... גזירה לגזירה, לא, היא גוף אחת הגזירה. זאת אומרת, זה עיקר היה התקנה. זה לא גזירה לגזירה. שמה יאמרו, שמה אסור לאכול, לאכול בשר עם כוס של שקדים, של חלב, שמה אמרו זה חלב. זה לא גזרה לגזרה, זה הגזרה האחת הייתה. גזרה לגזרה זה הפשוט שיש שתי גזרות. אין פה שתי גזרות, זה הכל גזרה אחת. כן. בסדר, ברור הרבה יקר. לכן, זה הרבה נפקמינות. הרבה נפקמינות, אדם יושב בתחנה המרכזית, כן, או באיזה מקום, והוא קנה לילדים שלו. חצי קנה להם שוארמה, חצי אוכלים פיצה, צריכים שיהיה קר ביניהם, שלא יבואו לטעום אחד מהשני. הבעל אוכל בשר, האישה אוכלת פיצה, הם יושבים אחד לשני בספסל, ואף אחד לא יושבים לאכול, צריכים שיהיה קר, שלא יבואו לטעום אחד מהשני. נפקא מינה להלכות נידה, קוף צדיקי סעיף א' ויורד דעה, נכון? זה נפקא מינה, שיהיה קר בין הבעל לאישה, לא יבואו לגד. כל הנפקא מינות האלה. אותה גזירה.
לא זה אותה גזרה. טוב, אז זה כל מה שאמרנו עכשיו, שיבחנו בשבח של הרב אגרות משה. הרב אגרות משה נשאל שואל שאלה. מה הדין אישה הדליקה, הגיעה בערב שבת לבית הוריה? כן? והאמא שלה אמרה לה, אני לא מרשה לך להדליק נרות שבת בחדר. איפה? תדליקי איתי. אמרה, לא הספיקה להדליק נרות שבת. אמא שלה הדליקה, היא באה כבר מאוחר, אמא שלה אמרה, די, אין זמן להדליק נרות שבת, גמרנו. כותב אגרות משה חידוש, תראו מה הוא כותב. אישה שהייתה בשעת הדלקת נרות שבת בבית אמה ושכחה להדליק שם, יפה אומר כבוד תורתו שצריכה להוסיף נר לפי המנהג. אגרות משה כתב שיש לה כנס. למה יש לה כנס? אומר האמא שלך, את לא, אפילו שאמא שלך הדליקה, את לא הדליק נרות שבת, יש לך כנס. זה חידוש גדול. רוב האחרונים חולקים עליו. כך בשוט אבני השווה. רוב האחרונים חולקים עליו. אין כנס. למה? סוף סוף הדליקו נרות שבת בבית. מתי נאמר הכנס? שלא הדליקו נרות שבת בכלל. פה הדליקו נרות שבת. למה את רוצה לקנוס אותה? וככה הלכה למעשה. עוד נפקא מינה. מה הדין בשוט חיי לוין? אומר אישה שנרדמה, אישה בערב שבת נרדמה, לא הספיקה להדליק נרות שבת, כך הוא כך נשאר שוט חיי לוין, חלק קייס זמן יותחת עוד א' ג' היה גאון עולם לפני 150 שנה. הוא נשאל בשאלה הזאת, אומר האישה הזאת נרדמה, לא הספיקה להדליק נרות שבת, בבעלה אחרי התפילה, אשתי יקרה איפה את? הוא מאיר אותה, מסכנה, הייתה אחרי יום עבודה, עד שהכינה את הבית, עד שעשר דקות עד הדלקת נרות, ישבה על השפה, והחלום חלום, נרדמה, טוב, מה יעשות, מסכנה. עכשיו, בעלה מאיר אותה, כבר נהיה צאת הכוכבים, חזרנו מבית הכנסת, טוב, בואי נערוך את השולחן ביחד. טוב, בעלי היקר, כמו שנרדמתי, שכחתי להדליק נרות שבת. משבת הבאה, זאתי יש לה כנס או אין לה כנס? אז אנחנו נשאל, אישה שנרדמה, זה כנס או לא כנס? מאיפה הוא מביא ראיה? הוא מביא ראיה מהלכות תפילה. מרן כותב בהלכות תפילה. אדם שתקפו שינה, אבי אונס, פירושו של דבר, אדם הלך לישון, הגיע הזמן מנחה, עכשיו שעה שלוש, היה עייף, כל הלילה עבד, עבודה מאוד קשה, היה עייף. שעה שלוש, עכשיו נכנס לישון. אמר, תגיד לאשתו, אמר לי, אשתי יקרה, שם שומר, נכון? שם שומר, תעיר אותי. שם את השעון מעורר, לקח את השעון, אמר לו, אל תשכח, אתה תעשה צלצול, תעיר אותי בשעה שלוש. הכל. הוא הצדיק הזה נרדם, והתעורר בשעה שש וחצי. שבע. שנרדמתי לפני התפילה? או לא? אם הוא פושע, זה אין לו תשלומים. אם הוא לא, אם הוא אנוס, יש לו תשלומים. הלכה הרוב האחרונים כתבו ששינה אבי אונס. ואז לכן ממילא מה? יש לו תשלומים לתפילה. ממילא, זאתי לגבי הדלקת נרות, אבי אונס. אם זה אבי אונס, אין לה כנס בכלל. לא צריכה. איפה שינה אבי פשיעה? מתי שינה אבי פשיעה? זה מרן בחושן משפט. מה זה חושן בשעת? הכוונה היא כזאת, אני עכשיו הייתי בשוק, או הייתי מישהו באוטו, אמרתי לו, צדיק, אתה יכול בבקשה לשמור לי על המחשב? אמר לי, בסדר, שים את זה פה. החלון של האוטו היה פתוח, והשומר הצדיק הזה אמר, טוב, אני אלך שנייה לקנות משהו ואני חוזר. שמתי לו את המחשב נייד באוטו. זה הצדיק הזה, מה קרה לו? נרדם. בא אותו יהודי, בא למחשב, אחרי 13 שעה. אומר לצדיק, איפה המחשב?
אותו יושן, ככה, והיה חלום חלום. הוא מאיר אותו, אבי היקר, איפה המחשב? איפה המחשב? אין מחשב, נגנב. חביבי, תשלם את המחשב. אולי אני שומר חינם. אבל שומר חינם בפשיעה חייב. האם שינה זה נקרא פשיעה, או שינה לא נקרא פשיעה? בכל שנשפט, ההלכה היא ששינה עוול פשיעה. מה? מחשב נייד, אי אפשר לשים בכיס, הרבה יקר. שם היה צריך לשים את זה עם היד שלו. הוא שם את החלון פתוח, שם את החלון פתוח ונרדם. שינה לגבי שומר חינם, אבא פשיעה. יוצא שיש לנו שלוש דרכות בשינה. יש שינה, אבל אם נרחיב, אמרנו עוד שלוש דקות, נרגיד עוד שתי דברים בשינה. שינה לגבי אונס, לגבי תפילה, שינה ואונס. ואז לכן ממילא יש לו תשלומים. שינה לגבי הדלקת נרות, ואונס. ואז לכן ממילא אם היא נרדמה ולא הדליקה, אין לה כנס. שינה לשומר חינם, מה אנחנו אומרים? אבל פשיעה. מה הדין? אנחנו עכשיו תשעה. בסדר? רוצים להתפלל מנחה. רוצים להתפלל שחרית. איפה זה מצוי? זה מצוי ביום הושענא רבה. או ביום שבועות. יש מניין, ואחד מהצדיקים נרדם, והוא עשירי. שהוא נרדם, הוא מצטרף למניין, או לא מצטרף למניין? הוא מצטרף לקדיש, או לא, הלך כל רגע, אני אעמוד לידו, אני אעיר אותו. צדיק, תקום. צדיק, תקום. אני מאיר אותו, כן. נרדם. טוב, אי אפשר ככה להתפלל. הוא כל רגע נרדם. הדין שלו שהוא כן מצטרף, אפילו שנרדם הוא מצטרף. דווקא מן החמישית, אדם עכשיו בבית, אדם היה בבית, בסדר? בבוקר קם, או בעשר שתה כוס נס קפה, בירך שהכל נהיה בדברו. עכשיו דעתו לשתות כל היום, מה דינו? מביאים לו אחר כך עוד פעם נס קפה, יברך שהכל או לא יברך שהכל? לא יברך שהכל. עכשיו, מה קרה? הוא במשך היום הלך ישן על המיטה. איך ישן על נרדם? שינת קבע. מה זה שינת קבע? נרדם על המיטה, אפילו עם נעליים. אפילו עם הכובע. רגע, מחילה. אפילו עם כובע, מהמגבעת שלו נרדם. אפילו היה עם עניבה. בסדר? אפילו היה עם פרק. אבל נרדם ככה, נרדם ככה על המיטה, כן? נרדה שינת קבע, כמה שינת קבע? 10 דקות. חצי שעה זה שינת הרי. פה 10 דקות נרדם. אבל אפילו שינת קבע, למה? איך הוא נרדם? נרדם על המיטה. טוב, התעורר. עכשיו אשתו הצדיקה מביאה לו נס קפה. יברך שהכל או לא יברך שהכל? פה שינה והפסק. אתה רואה שינה חותך את הברכות. יוצא רבותיי, יש פה 5 דוגמאות בשינה. יש שינה לגבי הדלקת נרות, יש שינה לגבי תפילה, יש שינה לגבי שומר, יש שינה לגבי להצטרף למניין, יש שינה לגבי שיח הדת. השינה לגבי שיח הדת, אבי שיח הדת. אני אסיים בהלכה האחרונה בשיח הדת, אני אסיים בזה. בבית פרנד זה אני אסיים. מוצאי שבת, יש עניין לאכול, נכון? מרן החידה כותב, לאכול סעודה רביעית מתי? מיד אחריו. ומחזיק ברכה. אמר, זה ניצן מחיבות הקבר. עכשיו, על מה לעשות סעודה רביעית? על פת. יש צדיקים ממש, עושים סעודה, נוטלים ידיים. אשריהם ישראל. אדם אנוס. רבותיי, אדם אנוס. עכשיו, שהאדם אדם הצדיק הזה אנוס, אמר לי, אשתו, היום אני לא יכול לאכול פת. לא יודע מה. אני אוכל פת עוד שעתיים, שלוש. בסדר. טוב, אמרת לו, בעלי היקר. אחרי ההבדלה, הוא עשה הבדלה. סברי מר ענן, ברוך אתה, השם בורא פרי הגפן, רצה בסמים, בורא מהר האש, עדין בקודש לחול. שתה מהיין. איך שתה מהיין? כשאתה אמרת לו, בעלי היקר, השם מברך אותך. סעודה רביעית, כבודו לא יכול על פת. עוד שעתיים. טוב, הבאתי לך נס קפה. חבוד, אחרי נס קפה, שחק קפוצ'ינו. שמתי בו קצפת. שמתי לך דובדבן עליו. ככה זה יפה כמו בעלי. יפה כמו בעלי. עכשיו, הוא יברך שהכל על הקפוצ'ינו? הוא שתה יין. היין של הבדלה פותר שר מיני משקיעים או לא פותר שר מיני משקיעים?
נניח שלא אמר על הגפן, בסדר? מחילה, וגם אם אמר על הגפן, רגע, אובי היקר, גם אם אמר על הגפן, הרב יחווה דעת, כן? אם דעתי להמשיך לשתות, כן? וברכתי בורא נפשות רבות, לא צריך לחזור לברך עוד פעם שהכל נהיה בדברו, נכון? בורא נפשות זה לא כמו ברכת המזון, כן? זה לא כמו ברכת המזון. גם ברכת מעין שלוש, זה לא כמו ברכת המזון. ברכת המזון זה שיח הדעת. בורא נפשות רבות ומעין שלוש זה לא שיח הדעת. אם דעתי להמשיך לשתות, תזכור, אם דעתי להמשיך לשתות, 72 דקות יעבור, ברכתי בורא נפשות רבות, עוד שעתיים רוצה עוד פעם להמשיך לשתות קולה, לא יברך שהכל נהיה בדברו. למה? דעתי להמשיך לשתות. אז עוד פעם, דעתי הייתה עכשיו לשתות את הנס קפה, בסדר? ברכתי על הגפן, ברכתי על הגפן. על הנס קפה, על הקפוצ'ינו הזה, יברך שהכל היין הזה פותר את הקפוצ'ינו הזה או לא? למה לא? רגע, הרב הגיע, מכילה, אני לא רוצה להאריך, מכילה, הרב הגיע, מכילה. מה הוא כותב ברש צדיק ז', ברש צדיק ח'. אני לא חייב לדיוק את הסימן, מכילה, מה הוא כותב ככה, ירא שמיים, מה יעשה? לפני ברכת בורא פרי הגפן בהבדלה, יכוון לא לפתור שאר מיני משקיעים. למה? כמו שבקידוש, אין קידוש אלא במקום סעודה. יין בא בשביל הסעודה, יין בא בשביל הסעודה אחר כך, אז היין של הקידוש פותר שאר מיני משקין. בהבדלה, מחלוקת רש"י והרמב״ם, רש"י ושאר הראשונים, האם יין של הבדלה זה בשביל סעודה או זה בשביל ההבדלה עצמה? לכן מרן כתב ירא שמיים יצא ממחלוקת, מה יעשה? בברכת בורא פרי הגפן בהבדלה יכוון, מה יכוון? לא לפתור שאר מיני משקיעים. ואז אחר כך הרבנית של מבינות הקפוצ'ינו יברך שהכל או לא יברך שהכל? ודאי יברך שהכל. בכבוד. ברוך אדוני לעולם. אמן. מכינה לך, סליחה.